let's go. גו. 32 דקות, כמה זמן עבר? 32 וחצי. אוקיי. בסדר. רומן, אתה לא יכול. תפתח אחר כך את החלונות, אוקיי? בסדר גמור. בוא נראה אותך נעלם. תפתח רגע את הדלת, תראו שהדלת נפתחת. לא רואים את הדלת, לא רואים כלום. אני לא רואה את המכונה. אני זז. אני אתקרב לדלת. דקה, אני מגיע לדלת. הנה, אני יוצא החוצה. בסדר גמור. חצי שעה. חצי שעה. נהדר. לא רואים את המכונה. אני נכנס פנימה. לא רואים כלום. זה היד שלי. אתה רוצה אני אכנס? תראה שלא רואים אותי? יאללה, כנס אותה. זהו, הלכת לאיבוד. טוב מאוד. יופי, נהדר.